אני עובדת כבר 6 שנים באחד המלונות הגדולים באילת, והחלטתי שאני רוצה לפתח את עצמי, והחלטתי ללמוד תואר. קודם כל זה באמת הכיתות הקטנות. זה מאפשר יחס שלא קיים בשום מקום אחר. אני יכולה לבטא את עצמי. המרצה מכיר אותי בשם ויכול לפתח אותי מקצועית הרבה מעבר למה שקורה בכל קמפוס אחר.